נורית גפן ודליה גוטמן, באות בזמן, מבית All In, הבית של הפודקאסטים. טוב, נוריתקה, אנחנו נפגשות שוב. שבוע לא התראינו. שלום דליה. שלום, מה שאומך? מה שאומך? בסדר. טוב, יש לך אנרגיות? מה זה אנרגיות? מה את אומרת? כי לי אין בכלל שום אנרגיה. שתיתי, אנשור. אנשור, כן, אנשור. כן, זה לחולים קשים שלא יכולים לבלוע. זה לא רצינית? זה לא לאנשים כמוני שלא מפסיקים לאכול. לא, אני קניתי את זה. בטח, זה לאנשים חולים. אני לא נעים לי להגיד, ישנו אותי עכשיו, כל המאזינים ישנו אותי. שמה? שמה? גם הרזות כן. סובלות. ואני אני, אני, אני רזיתי... אני לא יכולה להזדהות עם זה, כמובן. את לא תזדהי, לא. אני רזיתי ואני לא. חלשה. אושר להיות רזה, אושר. לא, לא דליה, לא אושר. אני לא מכירה אנשים רזים שהם לא מאושרים. אני לא, לא מכירה. אז אני אומרת לך, אני רזה. טוב. ונפלו לי הפנים. טוב, אני לא רואה את זה. הנכדים צוחקים עליי שיש לי תרנגולת בסנטר. אני לא רואה. הם מושכים לי בסנטר ואומרים לי, מה זה התרנגולת הזאת? אני אומר, התרנגולת הזאת בת 78. טוב. זה מה שיקרה גם לכם. בעיניי את יפהפייה. אז תשתקו עכשיו, או שנתחיל לקלל אתכם. את יפהפייה וסקסית, כי את רזה. היפהפייה נרדמת. רק שלא יבוא נסיך לנשק אותי, אני לא רוצה להתעורר. רק אדם רזה יכול להיות מאושר. לא, את לא מבינה שגם רזים סובלים. לא, אין דבר כזה. רזים, הם מאושרים. אני לא מבינה. את יודעת שאני סובלת? אין דבר, אני לא מאמינה, נורית. אני רואה אנשים רזים, אני אפילו לא מתעניינת בהם, כי אני יודעת שטוב להם. לפני שאמא שלי מתה, היא אמרה לי, נורית, זקנות רזות, הן נראות עוד יותר זקנות, כך היא אמרה לי. בסדר. אז אל תהיה רזה שתהיה זקנה, כך היא אמרה לי. אוקיי, אני רוצה את החוויה הזאת של להיות רזה, שעוד אף פעם לא הייתה לי, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. תהיה רזה בכל ליפול ממך. בפעם שעברה, דיברתי על יצחק לפטר. נכון, נכון, חשוב. האם היו לו מספיק חברים תומכים, או לא נכון. היו לו מספיק, וכן הלאה וכן הלאה. חשוב מאוד. ודיברתי גם על נומי פולני. נכון. והיה מי שהעיר לי, זה הייתה קצת צדקנות מצידי להגיד את זה. שאלתי למה. אז הוא אמר, מפני שאתה לא יכול... לעזור לכולם, כל אחד עוזר לאנשים שלו, החברים שלו. שאלתי, אבל קלפטר, היו מאות אנשים בלוויה ובאבימה, לא כולם זה. טיפלו בו. הוא היה אמן. הוא, אבל עשירית מהאנשים האלה לא טיפלו בו הרי. אני יודעת, נכון. אז על זה דיברתי. ואני מדברת גם על נומי פולני, ואז אני מוכרחה להגיד שדווקא הרעיון הזה היה שלך, זה לא דווקא, בגלל שאת רזה, גם יש לך רעיונות טובים. ואת אמרת לי שאת חושבת שאנשים נומי פולני, כן. שהרשות המקומית, נגיד המועצה המקומית נכון, עמק הירדן, נכון, בכנרת שם, כן, בדיוק, צריכה לקחת על עצמה ולטפל בה ולדאוג למחסורה. לגמרי. אבל אין נורמה כזאת. זה מה שנורא. נכון. כי בחוץ לארץ, בצרפת יש את זה. נכון. נותנים לאומנים, לציירים, נכון, למוזיקאים, נכון. לסופרים. פה מזלזלים, פה נורמה, מזלזלים. אין נורמה כזאת, אין נורמה כזאת. וזה בן נורא. בן אדם שהשפיע על התרבות, שהשאיר פה סימנים, שהשאיר אותנו, אין לה כסף. מה מדינה בלי תרבות שווה? אני לא יודעת, אני מה? לא, אין, אם אין לך תרבות, מה את שווה? נכון. כלום. אבל אין נורמה כזאת, את מבינה? אז צריכים, כן. צריכים לעשות נורמה, שעיריית תל אביב, כן. תפרנס כן. את כל האומנים, הזקנים, הזקנים, כן, אני אומרת זקנים. תראי, אז יש ארגונים כמו אמי, כמו אשכולות, שיש לא להם... לא מספיק, נכון? לא מספיק. את צודקת, לא זה מספיק. לא מספיק. לצ'רצ'י זה לא הספיק. נכון. לצ'רצ'י נכון. זה לא הספיק. נכון, צודקת. עכשיו איפה כל המיליארדרים, נכון, ההייטקיסטים, נכון. שאתם כל כך עשירים, נכון. ואתם אוהבים את צ'רצ'יל, ואתם נכון. משרים את השירים שלו. צודקת. למה לא ארגנתם ב... אני לא יודעת מה, כל מיני חברות הייטק גדולות. נכון. תארגנו קצבה לאומן הזה והזה, לצייר הזה, לסופר הזה. את מבינה, מה הם עושים? הם תולים שלט על הבתים, כאן חי, אריק לוי, יצר השחקן הדגול. אבל אם זה כמו שהקלישאה המאוסה אומרת, אם זה לא הולכים למכולת. נכון. אז לכן, הרשויות המקומיות אולי צריכות למצוא. אז אני עונה בזה למי שככה קצת הטיף לי מוסר, וחשב שלא הייתי צריכה לדבר על העניין הזה. אני מצטערת, זה מציק לי. זה מזכיר לי את הכללות שלי שדיברנו, שהיו אומרים לאנשים, לילדים שמקללים,
לך לשירותים ותרחץ את הפה שלך עם סבון, מהר. כן, אחרי שכילל. אחרי שכילל, מה? כן. אנחנו המצאנו את הקללות. נכון. אנחנו בני אדם. נכון. זה לא מהתורה. נכון. למרות שגם בתורה גם מקללים, לא? לא, זה גם... זה נורא טבעי וזה נורא אנושי. זה תרפויטי לקלל. ואת יודעת מה? אני רוצה... שכחתי לספר לך אז. כן. היה לנו סרט בערוץ 8. כן. היפנים מאוד מופנמים ומאוד סגורים, הם לא מביאים רגשות. אז עושים להם פעם בשנה, איך אומרים, תחרות צעקות על שפת הים. נורא נעים. עם מה דציבלים. נורא נעים. ומי שצורח, הכי חזק, מקבל פרס, יפה. אז הם באים בהבונים לים, מתחילים לצרוח. נהדר. אז אני לא חיכיתי ללכת לים, הסרט היה אצלנו בערוץ 8 בעות. כן. אמרתי לנכדים שלי, אתם עצבנים, אתם מרוגזים, ייכנסו לאמבטיה, תתחילו לצרוח, תקחו אתכם קרקרית, תתחילו לדפוק את הקרית. נכון. זה מוציא לכם את כל העצבים, כך אמרתי להם. נכון. שהם גדלו, רציתי להגיד להם עוד משהו שמוציא להם את כל העצבים, אבל אני מפחדת להגיד כי... כי ההורים שלי, נורית, אני אומרת לך, יש... למה את לא מקללת? יש דברים שאם את תגידי, כן? פה באולפן, בנוכחותי, יקרה הדבר המטאפיזי, הוריי יצאו מהקבר, כן? ויכנסו הנה לאולפן, יצאו מהקבר ויבואו, את רוצה שזה יקרה, תאמיני לי שאת לא רוצה. אז את עשי את אומרת, תחמלי עליי. אני רוצה להגיד משהו נורא נורא. אבל הייתה בעיה בחינוך שלי. הוא קצת קשור במין, כן? חינוך מיני, כי בין מעט, חינוך מיני. דיברנו על זה שלא כולם זכו בזה. אני לא זכיתי בזה, אבל למה שהנכדים שלי לא יזכו בחינוך מיני? בסדר, לגמרי. לא, יוציאו להם את זה עכשיו מהתוכנית הלימודים, אני יודעת. למה? כי מעוז לא רוצה את זה. אה, מעוז לא רוצה את זה. אני חינוך מיני, אני אמרת לך, חינוך מיני, לא, מגיל גן חינוך מיני, אבל חינוך אחר כך, מיוד א' ויוד ב' צריכים לדבר איתם על הכל, כן, לפתוח את הכל. כמו שאת אומרת, מעוז לא רוצה את זה. מעוז לא רוצה את זה. רע מאוד עם המעוז הזה. אני עוד יש לי מה להגיד על החינוך. גם לי יש מה להגיד. דרך אגב, אני רוצה להיכנס עכשיו לעוד מקום מסוכן ביותר, שיכול להיות שאני אתחרט עליו שעשיתי את זה. אני אשמור עליי. אבל בסדר. אבל אני קודם אומרת לך, את יודעת, אני כאילו מתפארת בזה, שאני נמנעת מפוליטיקה ומאקטואליה, ואני לא יודעת מה קורה. את יודעת הכל, רדליה. את קוראת רק דברים איזוטריים, ורואה סרטים מטומטמים, זה לא נכון. אני כמובן, זה לא נכון. אני מספיק להעמיד פנים, אני יודעת בדיוק מה קורה, אני רותחת. עכשיו תקשיבי, אני יודעת שאני אשלם בשביל זה, אבל אני חייבת להגיד את זה. יש עכשיו מועמד ליושב ראש הכנסת. בינתיים נבחר יו"ר זמני, כן. יריב לוין, נכון. אבל יש מועמד ששמו דוד אמסלם. ואני אומרת לך, אני יודעת שאני אשלם על זה, אז אני אלך עם מבטחים, לא אכפת לי. שוט, אני אענה. לא אכפת לי. לא יכול להיות שיושב ראש הכנסת, שהוא בעצם ממלא מקום נשיא המדינה גם. נכון. את יודעת שיש רק שלושה גדולי אומה, כן. שנקברים כשבא יומה, קראתי היום. בחלקת גדולי האומה. כן. הנשיא, ראש הממשלה, ויושב ראש הכנסת. ואשתו. כמובן, הזוגות, שלושה זוגות. אז יושב ראש הכנסת הוא אחד מגדולי האומה. אחד מגדולי האומה שלא יודע טוב עברית, אני לא מדברת עכשיו על גסות הרוח. נורא. ההילגות שלו. שהיא באמת, אין לה שיעור, ועל הצרכות, ועל הביזוי של הכנסת, אין לי, כן. אבל אני אומרת, הוא עומד, הוא הגיש שתי עתירות לבית המשפט העליון, בעניין לא משנה, מנכ"ל תעשייה אווירית, עתירות כן, נדחו, כן. ונימקו, למה הם נדחו? אז הוא צרח על אסתר חיות, על נשיאת בית המשפט העליון, בכנסת, היא לא הייתה, כן, בכנסת, והוא צעק, כן. והוא אמר, אני הייתי עדה לזה. כן, והוא אמר, מה, את הרי אנחנו לא חשובים לך, אנחנו, את מזלזלת בנו. הוא אומר, תכתבי, במקום לכתוב קשקושי שטויות שאת בעצמך לא מבינה את זה, תכתבי, מר אמסלם, אני לא סובלת אותך, ואני מזלזלת בך, וכן הלאה וכן הלאה. מי אומר תכתבי? ואני עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו. יש לו חברים לאמסלם. כן. אני בטוחה שיש לו גם מעלות, הרי זה ברור, נכון, שיש לו מעלות, כן, הוא איש, כן. חם וכן הלאה.
תציעו לו, לך תלמד, תשפר את העברית שלך, הלשון. אתה רוצה לקבל תפקידים, נכון. שהם יותר מאשר חבר כנסת, אז זה לא בושה, מה יש? נכון. אני לא מזמן הלכתי לקחת שיעורים באנגלית, בשביל נכון, לשפר את האנגלית. נכון, נכון. למרות שזה כאילו אלמנטרי, אתה לא יכול להיות חבר, יושב ראש כנסת, ולהגיד תכתבי, אתה לא יכול, לא, זה לא, לא יעשה הדבר הזה. אם בן גוריון היה חי, הוא אמר, עברי, למד עברית. וכדאי שגם ראש הממשלה, שהוא לא איש בלתי משכיל, את זה אי אפשר להגיד כן. עליו, שהוא ייקח בחשבון גם את הדברים האלה, כשהוא ממנה מינוי כזה, שיושב ראש כנסת. נכון, נכון, את צודקת. זה מה שיש לי להגיד, אני יודעת שאני אשלם על זה מחיר, לא, לא, אבל את תגני עליי, אני נכון? אני מגינה עליי, אל תדאגי, עם okay. העצמות השדופרות שלי. Okay. אני, אני רוצה לדבר, okay. אני רואה טלוויזיה, okay. דווקא אני רואה... קרייני טלוויזיה, כן. שפעם הם היו צריכים לי לדבר כמו ראומה אלדר, נכון, זוכרת עברית נכון, תקנית. נכון. ופתאום מחקו לי את החף, נכון. לא סופית, החף, כבר. שאומרים כבר, פתאום אנשים שאני מאוד מעריכה בטלוויזיה, במקום כבר, הם אומרים גבר. מעניין. הם הפכו את החף לגימל. מעניין למה. תשימי לב, כן. יש שלוש. יש אחת שאני מאוד מאוד מעריכה, והיא גם כן. אומרת, גבר. כן. ונופלות לי האוזניים שאני שומעת את הדבר הזה. מה זה פינוק? אני לא מבינה. אני לא, לא, זאת, אוקיי. זה להגות נכון את, את המילה. לא, אבל למה יוגה ככה? אני לא יודעת, זה, אולי זה פינוק, אני לא חשבתי על זה. כן. מה זה גבר? כן. מה, במקום סוג, כבר, גבר. סוג של פינוק. זה שיגיע אותי. כן. ואת החיריק בכלל, מחקו את יודעת, אין... לגמרי, עצרה, הפילה לגמרי, כן. עצרה לגמרי. הגברתי, והנמחתי, כן. הכל, אין, בכלל אין חיריק. אפילו, הנמחתי. הנמחתי, כן. לא, אבל הם אומרים, הנמחתי. מישהו קודם. לא אומרים, הנמחתי, הנמחתי. הכל הנמחתי. החיים שלי הפכו לצרה, הכל בצרה. אבל אני רוצה להגיד לך, כשעבדתי, תראי, זה שאני גם עושה שגיאות בסדר, אני לא איש ציבור, אני לא קרנית בטלוויזיה, אני יכולה לעשות שגיאות, ויש לי שגיאות, אבל עדיין אני לא אילגת כמו, איך הוא אמר, אמסלם, תכתיבי, זה בחיים לא יצא לי מהפה. אני שמעתי שיחה בעבודה של שתי צעירות, באמת שתיים צעירות, ואחת אומרת לשנייה, את שומעת, אתמול פגשתי את רוני, והוא עושה לי, את באה לסרט? אני עושה לו, איזה סרט? אז הוא עושה לי של האום מפארק היורה. אני לא מבינה. אז אני עושה לו, מי? זה שעשה את השואה? הבמאי הזה? מה זה עושה? אז הוא עושה לי, כן, כן, זה, שעשה את השואה. כן. אז הלכנו לסרט החדש על החיים שלו. כן. לא משהו, היא אמרה, לא משהו. ידעת שהוא יהודי? וכך. היא עשתה לו, והוא עשה לה, וחשבתי על, על, על בן יהודה, שמתהפך בקברו, מבינה? מה זה הוא עושה לי, היא עושה לו? ושאלת אותם, דיברתי איתם על זה? אמרתי להם, למה את לא אומרת, הוא שאל אותי, הוא אמר לי, מה הוא עשה לך? הוא לא עשה לך. כן, כי הם היו חברות שלי, ועלידי בחדר. אמרתי, אני רוצה לך לסרט, איזשהו סרט, אני לא זוכרת לך די. אז היא אמרה לי, אותה אחת שהוא עשה לה, והיא עשה לו, חבל על הזמן, היא אמרה לי. כן. אמרתי, אוי, טוב שאת אומרת לי. נכון. אני לא הולך לסרט הזה. נכון. אמרתי, אני אומרת לך, חבל על הזמן. אמרתי, כן, נו, חבל על הזמן, למה שאני לא חסה לך חרה? אמרתי, מטומטמת. כן. נורית, אתה עד כדי כך סקנה. כן. אני אומרת לך, חבל על הזמן, רוצי לסרט הזה. במובן הטוב, חבל על הזמן. היא אפילו לא אמרה לי במובן הטוב. ברור. אמרתי, חבל על הזמן, ללכת אליו. אמרה לי, כן, ללכת אליו, חבל על הזמן. יפה מאוד. אז זה אחד. ואני גם חשבתי שאני דיברתי על בן יהודה שהוא לא נח על משכבו בשלום. אני אומרת לך, הוא לא נח. אחרי שהוא שמע את אמסלם, הוא לא נח. אוקיי. אז אני אומרת, שהייתי יותר צעירה והיו לי ילדים קטנים, אז חשבתי, הילד לא ישן. רציתי לישון, קצת להניח את הראש שלי לכמה שעות. אמרתי לעצמי, למה שיונתן לא יגיד לי, נורית, לכי תנוחי על משכבך בשלום, אני אטפל בילדים. וואי, וואי.
אוקיי. לשעה. אולי הוא היה רוצה להגיד את זה דרך אגב לפעמים. לפעמים. בלב הוא היה אומר את זה אולי, כן. לא, אבל צריך להיות צמוד לזה. ברור. אני אטפל בילדים. נכון, אוקיי. נורית, לך תנוחי על משכבך בשלום. אני אטפל בילדים. אבל כשקוברים אותי וזורקים עליי את החול, שזה הורג אותי שיזרקו עליי חול, תחשבי, זורקים עליי חול. אבל את לא תרגישי, נורית. אני לא יודעת, אני לא יודעת. בקיצור, שזורקים עליך את הכל, את החול, אז מה אומרים לך? תנוחי על משכבך בשלום. נכון. דבילים, איך אני אדע שאני שוכבת על משכבי בשלום? אני הרי לא אדע. כמו שאומרים לפולניות, כשתמותי, תנוחי על משכבך בשלום. אני לא יודעת שאני נחה על משכבי בשלום. מה את מציעה? שלא יגידו את המשפט המטומטם הזה. אוקיי. אני רוצה שאני נחה על משכבי בשלום. אוקיי. אני רוצה לדעת שאני נחה. אוקיי. אמרו לי, תמותי, תנוחי בקבר, נכון? אמרו לי, תנוחי בקבר. כן. אני רוצה אבל לדעת שאני נחה בקבר סוף סוף. אוקיי. אז איזה נהדר. אז איך תדעי, איך תדעי? אני לא יודע, זאת הבעיה. לא, אני מתכוונת, איך את רוצה לפתור את זה? לא הבנתי. תגידו לי, אל תנוחי בקבר, תגידי לי, עכשיו הלכי תנוח, שאני יודעת שאני נחה. אוקיי, הבנתי, קל לממש את זה. נכון, אני רוצה שיגידו לי עכשיו, לכי תנוחי. על משכבך בשלום. על משכבך בשלום. בסדר. אני אשכב על משכבי בשלום. אני אגיד לכם זה בשמחה, מהיום. לא שאני אמות, מאיך אני יודעת שאני מתה? אדבר איתך בערב, אוכל לך קצת את הראש, ובסוף אני אגיד, לכי תנוחי על משכבך בשלום, והכל יהיה בסדר גמור. בדיוק, זה אני רוצה לשמוע. אוקיי, ואני רוצה להגיד לך עכשיו, להציב בפנייך שאלה. כן, רגע, אני... מאוד מאוד מהותית. כן. אני הרי כל הזמן אומרת שאני לא רוצה שיגידו לי את האמת, כי אני יודעת את האמת על עצמי, וכן הלאה וכן הלאה, כבר מתחיל כן. לשעמם. מצד שני, אני כן אוהבת שמחמיאים לי, ומצד שלישי, שהוא המסובך, כן. לא נוח לי עם מחמאות. הרבה יותר נוח לי שאומרים לי את לא בסדר וזה לא טוב ותתקני וכשמחמיאים לי אני רוצה שזה כבר ייגמר זה לא טוב לי עם זה אני לא מורגלת לזה מה עושים עם זה? אבל אני רוצה להגיד לך שיש לי אני דיברתי עם המון המון אנשים ויש את זה דווקא אלה שהם הכי יפות בעולם שנותנים למחמאה הם מתכווצות הם לא יודעת איך לקבל את זה ואני הגעתי למסקנה שלי אומרים מחמאה למשל משהו אני לא יודעת מה לעשות, אני משתגעת. את לא שמחה? אני לא שמחה בכלל. מה את אומרת? אני מתכוותת, ואז הפסיכולוגית בזמנו אמרה לי, תגידי תודה רבה, זה הכל. כן. את לא צריכה, תגידי, אני יודעת שמתכוותת. ואני אומרת שזה מגיע, או שנדמה לך שלא מגיע לך, לא מגיע לך המחמאה, או מרגשי נחיתות, או מחוסר ביטחון. אוקיי. מזה זה מגיע. אבל אני רוצה את זה. אני יודעת שאני רוצה את המחמאות. כולנו רוצים. וכשאומרים לי, אני נורא נורא נעים לי, אבל בעצם אני רוצה שיתקצרו, שיגידו מילה אחת וזהו. למה? מה? אני חושבת, אני חשבתי איך אני אחיה בשלום עם מחמאות? בעצם זה שם הנושא. את לא תחיה כי את לא בריאה, גם אני לא בריאה. זה שאני לא בריאה. אנחנו לא בריאות, נורדליה, לא בריאות. אנשים בריאים אומרים יופי, תודה רבה, והם גם נורא שמחים עם המחמאות. וגם חושבים שמגיע להם. אז מה עשיתי בטיפול כל כך הרבה שנים? אז בזבזתי את זה. אני לא מבינה את זה. פשוט, תראי, עשיתי טיפול כל כמה שנים כי התבגרתי. כן. ואז הבנתי דברים אחרת. ברור. אבל אנחנו, כנראה את רגשי הנחיתות, וכנראה את חוסר הביטחון שלי, לא תיקנתי. תראי, נורי, במשך שנים עשיתי תוכניות, פקתי תוכניות בטלוויזיה. כשהתוכניות האלה היו משודרות, אני הייתי שוטפת את הרצפה בבית, ובאה עם המגב, מציצה, אם הכניסו את הטייפ הנכון, כי פעם זה היה על טייפים, את הטייפ הנכון, ומסתלקת. לא יושבת ורואה תוכנית שלי מההתחלה ועד הסוף. לא מסוגלת. למה? כי אני ראיתי רק את החסרונות, נורית. ראיתי מי לא לבש את השמלה הנכונה, ומי לא הוגה את המילה הנכונה, ואיך זה יושב בלי שאמרתי לו לשבת. אני רואה רק חסרות. חלק מהתוכניות האלה דווקא זכו לשבחים, אבל אני לא רואה, אני ראיתי בתוכניות האלה רק חסרונות.
עינוי לראות תוכנית של עצמי. ועד כדי כך זה היה, כשהייתי אומרת, הייתי אומרת, נועה ידעה שבימים שיש לי הפקה, שיש לי פרודוקציה, שיש לי צילומים, לא כדאי להרגיז אותי, כי אני מאוד מאוד עצבנית ומתוחה, כן. והיא גם מעטה, אבל שאני לא בדיוק רואה את התוכניות, היא לא הבינה את זה, את הדבר הזה. והיא פעם אחת עמדנו לצאת מהבית, הייתי את ילדים, כשיוצאים מהבית, רוצים לקחת גם את הבובה, וגם את העגלה, וגם את המעיל, וגם את הכל. עמדנו על הדלת, נורא נורא מהרתי, אמרתי לה, נועה, אני נורא ממהרת, והיא הייתה כבר מלאה בצעצועים, היא אמרה, אני רק לוקחת עוד בובה אחת, ואני לא אעשה מזה שום פרודוקציה. כלומר, היא הבינה שפרודוקציה זה גיהנום, פרודוקציה זה דבר שאימא שונאת, פרודוקציה זה דבר שמרגיז את אימא, ולכן היא לא תעשה מזה שום פרודוקציה. עד כדי כך, בכל השנים שעבדתי, לא ידעתי לשמוח בעצם בעבודה הזאת. איך את מסבירה את זה? אבל זה שוב, זה מחוסר ביטחון. אבל מה יהיה עם הדבר? אני אחרי כל תוכנית איתך, כאן, הפודקאסט, אני באה הביתה, יו, מה אמרתי? יו, אמרתי את זה לא נכון. אני כל כך, אני לא בטוחה בעצמי, וגם כשאני רואה את עצמי בטלוויזיה, אוי, הייתי צריכה להגיד את זה, והייתי צריכה, אני אף פעם בחיים לא אהיה בטוחה במה שאמרתי, ואני לא אהיה שמחה במה שאמרתי, צריכים להגיד במה, רואה למשל. ושום טיפול לא עזר? שום טיפול לא עזר. אז מה עשיתי אצל המטפלים שלך? זאת שאלה יפה. נכון? לא, בואי נדבר על זה רגע. במה טיפלת? הכל, אני דרך אגב, שהמטפלת הראשונה שלי הייתה פרוידיאנית. כן. קראו לה דוקטור רוזנברגר, היא הייתה מנהלת של ואטה. כן. היא כבר הייתה אז מבוגרת מאוד, הייתי בת 32. ושתיים. כן. והיא הייתה בגילנו, מבוגרת בדיוק, מאוד. אבל אז בשבילי. בדיוק. ואז אני זוכרת, היא השכיבה אותי על הספה. כן. ואז היא אמרה לי, טוב, תתחילי לדבר. ואני התחלתי לדבר, והיא פתאום, פעם הבאה, אמרה לי, את לא צריכה להשכב על הספה. את מעיה נובע. אני לא צריכה להוציא ממך כלום. אוקיי. את מספרת הכל, את מדברת על הכל. הושיבה אותי. ויוב, אני זוכרת היא עזרה לך? את לא מבינה כמה, היא שלחה אותי בהתחלה למבחני אישיות לעשות. כן. והלכתי לעשות עם הרורשך, עם כל הציורים וזה, ורק אחרי שנה, היא אמרה לי, אני משחררת אותך, את גמרת את הטיפול, את סיימת את הטיפול. זה היה בזמנו, התחלתי ללכת אליה, כי לא מרדתי באמא שלי בזמן הנכון, והתחלתי למרוד ביונתן. את המרד מאימא שלי העברתי לי יונתן. כן. ומיררתי לו את החיים. את מבינה מסכן, מהו השם שלא מרדתי בזמן? כי פחדתי. ואז היא העבירה אותי. מה זה מרדת? באת אליו בתלונות? הכל, כן. מגום לאמא שלי אליו. אמא שלי חיה. כן. ואז היא העבירה אותי את כל גיל ההתבגרות אקסטרני. את מבינה? כן. בשנה היא העבירה אותי את כל גיל, מגיל 12, מתחילים למרוד, עד גיל 18. כן. היא העבירה אותי בשנה את כל, אמרה לי. אבל אז הלכתי, ואז אמרתי, נו, מה היה בבחינות? היא אומרת לי, אני אגיד לך את זה רק שנסיים את הטיפול. ובאמת ישבנו ודיברנו, וסיפרתי לה הכל. כן. הוצאתי את כל אחר על אמא שלי, אז סיפרתי לה שאני רוצה שאמא שלי תמות. כן. אז סיפרתי לה המון דברים, באמת שאישים שאף אחד לא מדבר אל עצמו. שכולם רוצים, אבל שכולם רוצים, אלא לא מדברים. כן. והיא אמרה לי, את דיברת כל כך, את באמת, היא אמרה לי, את מחמאה, היא אמרה לי, היה תענוג לעבוד איתך, כי הייתי ממש, היא אמרה לי, באת אליי כמו בצל, כך היא אמרה לי, והורדת גלד אחרי גלד, והיא אמרת לי, את לבד הורדת, לא הייתי צריכה לעזור לך, איתך לא הייתה לי עבודה, היא אמרה לי גם, את עשית את כל העבודה, ועשית שיעורי בית נהדרים, ואז היא אמרה לי, עכשיו אני אגיד לך, איך הגעת אליי, והיא התחילה לספר לי, ואני יושבת ובוכה, מה זה ממררת בבך? היא תארה לה, אותך, איך, באיזה מצב הגעת. כן, איזה מצב הגעתי. היא אומרת לי, את יוצאת מכאן בן אדם חדש. וזה נכון היה? וזה נכון. אז התחלתי לדבר, לא דיברתי עם אמא שלי חצי שנה. כי לא דיברנו. והיא שלחה לי מכתבים איומים עם אמא שלי, את לא מבינה איזה מכתבים יש לי ממנה. ואני שלחתי לה בחזרה מכתבים. והוצאתי את כל החרה, והיא הוצאת את כל החרה עליי, ואחרי שגמרתי את הטיפול, אז היא אמרה לי, אני הולכת לטיפול, אמרתי לה. אז היא אמרה לי, גם, אני רוצה גם לבוא אליה, שתשמע את הצד שלי. אמא שלך. כן, אמא שלי. מה, היא שומעת רק אותך? נכון. ומה איתי? נכון. גם לי יש מה להגיד עלייך, מה את חושבת? נכון. אבל היא לא הבינה, אמא שלי, מסכנה, כי בזמנה לא היה פסיכולוגים, היא לא הייתה בטיפולים, היא לא ידעה. אמרתי, אבל אמא, זה לא מעניין אותה מה את חושבת. אני אומרת את הדברים שיכול להיות שאני בודה מליבי,
והכל לא נכון. לגמרי. את אישה זהב, את יכולת, אחר כך, אחרי שהיא מתה, הבנתי כמה אישה זהב. ברור. אחרי שאחרים סיפרו לי עליה, את מבינה? כי את רואה דברים מעוותים. ברור. בקשר לאמא ואבא, כן, יודעת. ברור. ואז אמרתי לה באמת, אני, שהיא תשמע גם את הצד שלי. אמרתי, זה לא הולך צד צד, אמרתי לה. יכול להיות שאני כל הזמן מדברת שקרים. אז היא צריכה לרפא אותי מהשקרים האלה, מבינה? היא רוצה להיות איך אני רואה את זה. יכול להיות שהכל לא נכון. אבל כשסיימת הטיפול, חזרת לדבר עם אמא שלך. כשסיימת הטיפול, החלטנו להיפגש, ואני רוצה להגיד לך, הטיפול הציל את אמא שלי. כי כל מה שהייתי צריכה להגיד לה, ועשיתי את זה ליונתן, אמרתי בטיפול, מבינה? ואמרתי לה, ואת מה עשתה? יותר מזה. היא אמרה לי, תקללי את אמא שלך. אני רוצה שתקללי אותה עכשיו. תגידי, מה את רוצה להגיד לאמא שלך? וכבר שם התחלתי לקלל אותה. איזה כיף. אצל הפסיכולוגית. כן. אחר כך זה עבר לנכדים. אבל יצאתי בן אדם חדש פחות או יותר. אחרי זה היינו חברות הכי טובות בעולם. גם היה לה עליי, היא אמרה לי דברים. אמא שלך. אמא שלי, שלא ידעתי עליי. כן. דברים איומים. כן. שכבר הייתי נשואה. כן. היה לי קשה לשמוע את זה. אמרה לי, את זוכרת מה עשית לי כאן ומה עשית לי? וזכרתי ואמרתי, יו, איך עשיתי לי? כל כך... יש לי, לי יש עוד פגם אחד נורא גדול. זאת אומרת, יש הרבה, אבל בגדולים. אז גדול אחד אמרתי לך, שאני לא יודעת איך לקבל מחמאה, למרות שאני רוצה אותה. למרות שאני רוצה אותה. אני קשה לי לעשות בירורים. אם אני רבה עם חברה, או עם מישהו במשפחה, או... קשה לי לעשות בירורים, אני לא עומדת בזה. לא אכפת לי כבר להשלים ולהתפייס ולוותר. אין לי, אני אפילו לא יכולה להגדיר, למה קשה לי האימות הזה, קשה לי האימות הזה. אולי האימות עם עצמי, יגיד, כן. יגידו המטפלים, כן. אני לא יודעת. אני, הבירורים האלה, אני מוכנה לוותר על הכל, רק תחסכו לי את הבירורים האלה, נתחיל את הכל מההתחלה וזהו. אבל לא יכולה להתאמת. לא יכולה. ואני רוצה להגיד לך שאנחנו, את עושה שגיאה, כי בטוח אני עושה שגיאה. עשיתי את השגיאה הזאת עם הילדים שלי. כן. כי רציתי כל הזמן שלום בית. אני לא יכולה לריב. אני לא רבתי בחיים עם בן אדם. אני לא יודעת לריב. כן. ורציתי כל הזמן לא לריב. אני יודעת לריב נהדר, אגב. אז זה חשוב נורא. כן. זה כיף לך. לא, בטח. אין את זה. הנה, דיברת על זה. לא, אבל מה שאני אומרת, כשאני רבה עם מישהו, אני מפסיקה לדבר איתו, זהו. אז זהו. אני לא מבררת. אז זה לא טוב. ואני רוצה לברר, אני רוצה להגיע לדרגה הזאת, שאתה יכול לשבת בנחת ולברר עם חבר. אין לי כוחות נפשיים לזה, לא יכולה, וגם אין לך שאת להתחיל להתאמן בזה עכשיו בגילי, לא יכולה. לא, בגילנו כבר לא. בדיוק. אבל אני אומרת שהיינו את הצעירות, לא רציתי להתאמת. משל, יונתן היה רב איתי בבית, אז הוא היה רב, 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 הייתי עונה לו, ושוב הוא היה עונה לי, ואני בסוף אמרתי, מטומטמת שכמוך, תגידי לו את המשפט הכי נפלא, אתה צודק. נכון. ברגע שאת אומרת, אתה צודק, נכון. סתמת לו את הפה, מה עכשיו הוא יחזיר לך? אין יותר, נגמר. ואני קלטתי את הפטנט הזה, והוא רק היה פותח את הפה, אתה עשית קרה, אתה צודק. וואי. אבל אז הוא גילה, שאני גיליתי את הפטנט הזה, והוא אמר לי, אל תסתימי לי את הפה אם אתה צודק. נכון, הוא אמר לי, בדיוק. אני לא רוצה, כי אני רוצה להגיד לך עוד כמה דברים. בדיוק. אמרתי לו, אתה צודק. ואני סתמתי לו את הפה, והוא אמר לי, אל תגידי לי את הצודק, אני רוצה להתאמת, אני רוצה לריב. צודק. אמרתי, אני לא רוצה לריב, ואני באמת סגרתי, אני לא רציתי. אבל היו פעמים שישבנו ודיברנו, וקיללנו, וכמעט הלכנו מכות. כן, זה נורא קשה. אבל צריך את זה, ואת לא רוצה, וגם אני לא רוצה את זה. אני מפחד מזה, אני לא מורגלת בזה. היום, אין, אי אפשר לריב איתי היום, אני לא נותנת, כי אני לא אעמוד בזה, אני אמרתי להם. אז מה את לא נותנת? את לא כועסת על אף אחד? אני כועסת, אני באה הביתה, אני מתחילה לקלל. אבל את לא מבררת את זה עם חבר או חברה או... אני אגיד לך מה, עם חברות אני כבר לא מבררת, כי אין כבר, בשביל מה? מה יצא מזה? אני לא אשנה אותה. יש לי חברות שאני מתפוצצת מהן, מכמה דברים, את מכירה גם. יש חברות, והן מתפוצצות ממני, אני בטוחה. נכון. אבל הן שוכחות שאני סקנה מהן בעשר שנים. אוקיי. כי רוב החברות שלי צעירות בעשר שנים, מה אני אעשה? אוקיי. אז אני גם מזכירה להן כל הזמן. בנות, אני בעשר שנים סקנה ממכם. אתם לא יכולות להגיד את הדברים האלה עכשיו.
אז הן שוכחות ושוב אומרות לי. אבל זה לא ממש ריב, את לא מבררת את זה. את לא... אני אגיד לך את האמת, אני בחיים לא, אני לא רבתי עם אף אחד, בחיים. אין לי מה לריב, על מה אני אריב? על מה לא רבתי? רבתי על הכל, מה זאת אומרת? אני יכולה... נעלבתי, רבתי. נעלה, כל... זה משהו אחר. ברור. אני כל החיים נעלבתי. אבל אף פעם לא ביררתי עם זה שהעליב אותי. אבל אני... לא היה לי אומץ לברר. אז גם אני לא ביררתי. פשוט נמנעתי בחברתו, אבל זה לא נכון. אבל אני גם ברחתי יותר נכון זה לברר. אני, עדת כמה חברות ברחתי מהן, והן לא יודעות למה. נכון. כי אם היה לי אומץ, הייתי אומרת להם, ברחתי בגלל זה וזה וזה. נכון. אבל לא אמרתי וברחתי והפסדתי אותן. אני יודעת שהפסדתי, יש שתיים. נכון. שמאוד כעסתי עליהם, הם מאוד פגעו בי, והם הפסידו אותי. והם לא ניסו? עכשיו, אל אחת חזרתי עכשיו. איזה יופי. עכשיו חזרתי אל אחת. איזה יופי. ועד היום לא יודעת. למה היה נתק כזה? כן. כי אני המצאתי כל מיני המצאות, למה אוקיי, היא לא ראתה אותי, אוקיי. שיקרתי כמובן, כי אני אוקיי. אלופה בזה. ברור. אבל פתאום חזרתי איתה, כן. כי אני מאוד גם אהבתי אותה אז, אבל היא נורא פגעה בי. כן. והיא שיקרה לי במשהו שמאוד פגעה בי, ועכשיו חזרתי, לפני שנתיים בערך חזרתי אליה. אז הרווחת חברה. הרווחתי אותה בחזרה, כן. איזה כיף. ועד היום היא לא יודעת למה לא דיברנו. בטח. היא לא יודעת. ממש כמוני כמוך. את יודעת מה? אולי אני כן. אגיד לה. תגידי לה מה? למה לא דיברת איתה? את אומרת, איזה אומץ, איזה אומץ, ממש, איזה אומץ. לא, אני לא אגיד לה. את אמרת שאני לא אגיד, את אמרת שאני... אל תלמדי ממני, אני חושבת שאני לא בסדר, אני חושבת שצריכים להגיד הכל, אבל אני לא יודעת להגיד הכל. אני מפחדת להגיד. ממש לא יודעת להגיד הכל. אני גם לא... יש דברים שצריכים לעבור הלאה, אני לא יודעת, שהם לא כל כך קריטיים, הכל... הכל שווה לריב עליו. אבל רגע, אבל אם יש לך חברה שאת כל כך אוהבת אותה, והיא פגעה בך מאוד. כן. אז אני עשיתי את מעשה לא נכון, אני חושבת. כי מה היית אומרת לה, באותו זמן, את אמרת לי, למה העלבת אותי? למה שיקרת לי? למה זה? והיא הייתה מתנצלת, והיינו, את מבינה? כן, או שהיא הייתה אומרת, את הבנת אותי לא נכון. את יודעת, אין לזה סוף לדברים האלה. לא, אי אפשר להביא לא נכון. כן. הבנתי נכון מאוד. לא, היום אני יודעת, שהיא שיקרה לי, הייתה סיבה למה היא שיקרה לי, כן. אני לא אגיד, כן. אבל הייתה סיבה, כי אחר כן. כך ראיתי את ההתפתחות שלה, כן. והבנתי שהיא שיקרה לי. זה... עכשיו סלחת לה. עכשיו, אני סולחת, אבל אני לא שוכחת. אבל היא חברה שלה. אבל היא חברה שלי, כי אני אוהבת אותה. מאוד. יפה נורא, הכי טוב, חברות טובות. נורית, תקשיבי. את אמרת שיש לך גם עם החברות שלך. עם שוש בול יעקב. לא, אני אגיד לך, אני לוחשת, כאילו שהמיקרופון הזה, לא שומע הכל. אני אגיד לך, מקודם היה דבר נורא, את דיברת על כללות, ואני אמרתי לך, ובאת בטענה מוצדקת, שאני לא מקללת, בלב אני מקללת אגב, רק בפה אני לא יכולה, כי אני מפחדת מהוריי, וכבר, את יודעת, כל הסיפור, הם עלולים לצאת מהקבר וכן הלאה. אבל בעצם רציתי להגיד לך דבר, ואני אומרת אותו מהאהבה. אני חברה של שוש פול יעקב. שושי. ומי שחבר של שוש פול יעקב, שעת הכללות שלו מלאה לגמרי, כי היא מקללת בשביל עצמה, בשביל חברותיה, בשביל משפחתה, בשביל כל עם ישראל. אני אוהבת גם אותה. נהגי, גם אני אוהבת אותה ענקית, מאוד. היא ענקית. מאוד, והיא מראיינת נהגים, נהגי מוניות. אני אומרת לה, את לא מפחדת למי הם מצביעים, ואם הם לא מצביעים למה שהיא מצביעה, אז היא מתחילה לקלל אותם. אבל את יודעת, בכללות, כללות שאני לא רוצה לחזור עליהם. כן. ויחד עם זה אני מאוד מאוד אוהבת אותה, אבל כשיש חברה כזאת שממלא את הפונקציה הזאת של כללות, אני מרגישה מחוסה. עשו לי את העבודה, השתמשו בכל הכללות האפשריות, אני שקטה, נעים לי, אם יענישו, יענישו אותה, בינתיים לא מענישים אותה, והיא חברה נורא נורא טובה שלי, כן, אז היא נורא, כשהיא מקללת, זה מצחיק אותי, אני צוחקת, אני לא כועסת. היא נעדרת. כן, צורחת על המקום. אבל את הזכרת עכשיו שוש פול יעקב, שהיא עובדת לדובב נהגי מוניות. נכון. אז יש לי סיפור נהדר. כן. שם אחד עלית אל מונית, כן. זה היה לא מזמן, והתחלנו, אני מאוד אוהבת לדבר עם נהגים, מאוד מאוד, והתחלנו לדבר, והוא ליכודניק שרוף, ביביסט שרוף, ואז הוא אומר, ומה, את הצבעת וזה, ואמרתי לו, אני מרץ. אז זהו, שמאלנית, ופתאום מחייג לחבר שלו, תוך כדי, הוא מסתכל עליהם, והוא אומר לחבר שלו, אתה לא תאמין מה יושב לי במונית. וואי, וואי. וואי, וואי. הוא אומר לו, מה? הוא
אומר, אתה לא תאמין. וואי, שמאלנית. וואי, אז וואי. החבר אומר לו, וואו, לא. הוא אומר לו, כן, שמאלנית. אוי ואבוי. והחבר הרוס, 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 את יודעת. ואחרי זה, אוקיי, סגר את הטלפון, ואחרי זה אנחנו ממשיכים לדבר, והוא מסתכל במראה הקטנה שלו, והוא אומר לי, את נשואה? אז אמרתי, לא. את גרושה? אמרתי, לא. כן, כן. יש לך חבר? אמרתי לו, לא. וואה. ואז הוא מסתכל במראה הקטנה, והוא אומר לי, ועושה לי מהאצבע, לא טוב היות האדם לבדו. וואה, מה את אומרת? אמרתי לו, יש לי עוד אבא שלך, טוב, טוב, יש כאלה שטוב. יפה מאוד. ואז מגיעה השאלה. כן. תגידי, אז מי מוציא אותך? אוי, זה גדול. גדול. אמרתי לו, תגיד, אתה רואה לי הצוואר שלי קולר? מה אני נראית לך? כלב, אידיוט. אמרתי, מה זה מי מוציא אותי? מה, למשל, מי מוציא אותך לסרט? נהדר. אמרתי לו, אני מוציאה את עצמי לסרט. מי מוציא אותך לאכול? אמרתי, אני מוציאה את עצמי לאכול. מי מוציא אותך לקפה? אני מוציאה את עצמי לקפה. הוא קיבל את זה? אני חושבת, ברסרי, אני רואה את כל האנשים, עוברים, אני מקשיבה לשיחות של אנשים לידי. זה הכי נחמד. זה הכי נכיף. כן, הכי כיף. מה, את מוציאה את עצמך? נהדר. אמרתי לו, כן, אני מוציאה את עצמי. גדול, גדול. והוא היה בשוק, הוא היה בשוק. פשוט הוא לא האמין. מה את אומרת? הוא לא האמין שאישה יכולה ללכת לסרט לבד. את מבינה, אין לי בן זוג. נכון. יש לי חברה כזאת שהיא לא הולכת, גם עם חברה היא מתביישת. היא רוצה רק עם גבר. מה את אומרת? אני לא מאמינה לך. גם מאוד מפורסמת. אוקיי. שיום אחד תלפנה לבעל להצגה, אמרתי, ראיתי אותה כבר. אמרתי, מה הבעיה? למה את לא הולכת להצגה? כן. מה, הראו אותי שאני באה לבד בלי גבר? כך היא אמרה לי. גדול. ובחורה סופר סופר חכמה. והכי משוכלל ששמעתי, אף פעם לא שמעתי דבר כזה. אמרתי לה, אז קחי חברה. היא אומרת לי, מה? חשבו שאני מסכנה, אין לי גבר? ככה אמרה לי. בחורה מאוד חכמה, כולם מכירים אותה. אוי, זה נהדר. ואמרתי לה, מה, צריכה שיהיה לדרך זכר? כן, בדיוק. צריכה זכר? אז מה, היא לא הולכת להצגות? לא, היא לא הלכה, לא הלכה. לא יומן. יפה. עוד ורסיה שלא שמעתי עליה. אני נשבעת לך, סיפור אמיתי. כן. לא, כי ללכת לבד לקולנוע, אני יכולה להבין שיש בזה קצת מוזרות, אני לא יודעת. קצת? זה הדבר הכי נהדר. בעיניי לא. את קונה פופקורן, מים, אף אחד לא דוחף לך את היד לפופקורן. נכון. אף אחד לא לוקח שלוק מהמים שבחיים על הילדים על הנכדים, אני לא אתן שלוק מהבקבוק שלי. נכון. את מבינה? ואת יושבת ש... תגיד, למה הולכים לסרט עם חברה? אני לא מבינה. אתה יושבת בחושך שעתיים, את לא מדברים, נכון? אבל אפשר לה ללחוש, תראי כמה יפה, תראי כמה הוא יפה. אז אמרו לי, אז אחרי הסרט, יש לך עם מי לדבר. כן. לא, אני הולכת הביתה, פותחת גוגל, קוראת על הסרט, ואני לא צריכה לדבר עם זה על מישהו. נכון. אותו דבר הצגות, אותו דבר אופרה, אותו דבר הרצאות. יש לי כאלה שרוצים לבוא איתי להרצאות, אני לא נותנת. לא, זה אני אומרת להם, אתם תשבו בשורה שם, ואני אשב פה לבד. זה נכון. מה אני צריכה אותם לידי? אבל אני רוצה להגיד לך שצחקי ואני הלכנו להצגה, אני לא אגיד איזה הצגה. טוב, הוא בן זוג שלך. לא, לא, רגע, חכי, זה התחלה רק. הלכנו להצגה, אני לא אגיד איזה, כי היא לא טובה, אז יותר טוב, חבל על הזמן במובן הראשון שלו, של חבל על הזמן, ואנחנו יושבים, היו לנו כרטיסים בקצה שורה. שזה היום ונורא לשבת בקצה של נורא. שורה. אומנם אתה הראשון שיוצא מהאולם, אבל על פניך חולפים כל האנשים שיושבים בשורה הזאת, אתה קם יושב, קם יושב, קם יושב. אוקיי. ואנחנו עוד הקדמנו, כי אני קצת מטורפת בעיני דייקנות, אז עוד הקדמנו. אז קמנו, יושבנו, קמנו, יושבנו. בסוף, בסוף, בסוף נכנס זוג. על ידינו נשארו שני מקומות פנויים. נשאר זוג, נכנס זוג, סליחה, היא הולכת לפניו, עוברת לפניו, אנחנו קמים, היא עוברת לפניו, ואני מרגישה שהשיער שלה הוא ממש עד הכתפיים, אני לא יודעת, לא ראיתי שיער כזה ארוך אף פעם בחיים שלי. מה אכפת לה? לא, השיער נוגע בי, אני לא רוצה שהיא תיגע בי. השיער שלה נוגע בי. יש מרחב ציבורי ומרחב פרטי, אני לא רוצה שיגעו בי. אוקיי, ואז הוא עובר, הם מתיישבים, הוא... מתיישב, פוסק את הרגליים, שם את הבקבוק שאסור היה לו להכניס לאולם, שהרגליים תוחזנה את הבקבוק הזה, שהסדן לא יראה, והרגל שלו נוגעת לי ברגל, ואני לא רוצה לראות ככה הצגה. עכשיו, אני מתחילה לזוז קצת בכיסא, וזה, כן. ואני מנסה לשים את היד שלי על מסעד הכיסא, כי לפחות שיהיה מקום ליד. לא, הוא כבר תפס אותי את המסעד הזה. זאת אומרת, הכל תפוס. גם המסעד של הכיסא, וגם המרחב של הרגליים שלו, וגם...
אשתו שיושבת שם, אני שומעת שהוא אומר לאשתו, את רואה? ככה ברעל, את רואה? אמרתי לך שטוב לצאת מוקדם מהבית, ומזל שיצאנו מוקדם, כי יש לנו מקום חנייה נהדר. את רואה? אמר את זה, התחילה הצגה, הוא מנמנם. הוא כל כך היה מרוצה מזה שיש לו חנייה, ושהוא הגיע בזמן, ושהוא כבר יושב בתיאטרון סוף כל סוף. בהפסקה, אני רואה שהיא מזיזה אותו, הוא מתעורר, אוקיי, לוגה מהמים, ואומר לה, תקשיבי טוב, אנחנו נעקוף את שני אלה, הוא אומר עליי ועל צחקי, נעקוף את שני אלה, כשזה נגמר, אנחנו מיד יוצאים החוצה, כדי שנהיה ראשונים לרדת במעלית לחנייה. היא אומרת לו, בסדר, אני מבטיחה לך. נרדם עד סוף ההצגה, מחיאות כפיים, היא מהירה אותו, הם קמים, אומרים לנו סליחה, אנחנו קמים. אני רוצה למחוא כפיים לשחקנים, נכון. נעים לי, אני רוצה לראות מי הם היו, אולי לזהות מישהו שעוד לא זיהיתי. אני רוצה לכבד אותם, הם עבדו בשבילי, נכון. הקסט הזה עבד בשבילי. נכון. לא, שום דבר, הם חתכו אותנו, כן. רצו לחנייה שלהם. זאת הייתה חוויה של הצגה שגם לצערי לא הייתה טובה, אבל אם... חברה מאוד רעה ראינו אותה. אבל, אז, אז, אז טוב שהוא נמנם. אבל תגידי לי, מה זה השיער? כל אנשים עכשיו... אבל את לא מבינה שיש תוספות? למה דליה? צריך תוספות? דליה, איפה את חיה? אבל למה צריך תוספות, תגידי לי? למה? כן, למה? כי הן חושבות שהן יותר יפות עם השיער האור. אז שהן יבואו להצגה עם כובע ים קטן בתוך הכיס, וכשמתחילה הצגה שישימו את כובע הים שלהם, ושיורידו אותו כשהם יוצאים מההצגה. אני לא רוצה ששיער של אישה, ששיער ארוך, ייגע בי. זה לא שלה. זה לא שלה, זה עוד יותר מגעיל אותי. אני לא רוצה שתיגעו בי, תנו לי את האוויר החופשי שלי. אני כל כך מבינה אותך. אין, אין, נכון, אין. זהו. אז מה שאני רוצה להגיד לך עכשיו, שאת עומדת לטוס במטוס, ותהיה עם עוד הרבה אנשים, נורית. ותהיה בטרמידל. את לא מבינה כמה אני אהיה מוללה. כי אני היסטניסטית... קשה. אבל אני לא נוגעת בשום דבר. אז מה יהיה? את לשירותים, את הולכת במטוס? נראה לך, את נורמלית, אני אתאפק, אני אשתין בתחתונים, אני הולך לשירותים. אוי ובוי. אני לא נוגעת במסעד הכיסא, אני לא נוגעת בחלון, אני לא נוגעת בשום דבר. יש לי כפפות. יש לי אלכוג'ל. כן. כל הזמן אלכוג'ל. טוב, גם שבאים למלון מתחילים לנקות את כל המקומות. מה, אני במלון? וחצי יום עבודה. שהייתי באה עם דודתי למלון, עם המלח. כן. היא הייתה צוחקת אליי. הייתי מחטה את השירותים. ברור. ביותר גרוע, מסכנה, מה שעשיתי לה. בלילה היינו הולכות לישון, אז לפני השינה, הייתי שמה ניירות על ה... ברור. והייתי אומרת את דודתי, כי היא יותר זקנה ממני ב-20 שנה. אמרתי, את לא הולכת בלילה לשירותים, כבר שמתי את הניירות, שאני אקום... שעד הבוקר זה נקי. כן, שאני לא אצטרך לשים... שאת תהיה ראשונה. כן, אני אהיה ראשונה. ברור. אז היא אומרת לי, אבל אני כמה פעמים לשירותים, היא אמרה לי. אוי ואבוי. אני לא יכולה לשבת על... אמרתי, שלא תאיזי, לשבת על הנייר טואלט שלי. אוי ואבוי. שלא תאיזי. אבל אם את חיטט את הבית כל כך הרבה דברים מחטאים מהבית, כבר הוא מבריק, השירותים מבריקים. נכון. למה את גם שמת נייר הטואלט? נכון. אמרתי, כי גם הישבן שלך יושב עליו, אמרתי לה, אנחנו שתיים בחדר. רע מאוד. אז היא הייתה אומללה, היא אמרה לי, נורית, אני מפחדת. והייתי קמה בבוקר, בורה שהניירות על הרצפה. וואי וואי. היא קמה בלילה להשתין. וואי וואי וואי. היא הייתה מתנצלת, תסלחי לי, זה נפל, נפל, נפל. אמרתי, מה נפל? מה אמרנו? את לא נוגעת לי בנייר הטואלט. נורית, והשמיכה העליונה ששמים לך על המצעים, שזה מגעיל, שאני תמיד מורידה ושם את זה בפינה של החדר. אל תציעו לי את המיטה עד שאני לא עוזבת את המלון. אני לא רוצה שתגעו לי. אני אומרת, השמיכה קפצה עליי. כשאני באה לחדר, אני מורידה את כל הקישוטים, השמיכות הקישוטיות האלה. זה עינוי. מורידה את הקרים הקישוטיים. נכון. אני... את לא מבינה, אני מחטה את כל החדר, אני מתביישת להגיד את זה. זה עינוי, זה עינוי. נורא, אבל זה מגעיל, והייתי בטוחה שאני אזדקן, זה כבר יעבור קצת. כן, אבל מצד שני, את נוסעת עכשיו, ואני אפילו קצת בקנה בך שתבלי, ושיהיה לך נעים, ואני מחכה שתחזרי, וניפגש פה, באולפן הזה. שאני אחזור, שאני סבריה, ואני אחזור בריאה. נשיקות, נשיקות, נשיקות. תודה, דליוש, תודה. ביי, ביי, ביי.